כאן ספינת הדרקון של נינג'אגו בפרק 3. היום אני לא אראה את הספינה, אני אראה את האנשים ואת שאר הדברים שמקבלים שם. נתחיל מקסקס. להניח, אחרת אני לא מצליחה לראות. כאן יש לנו גם את הלורד גרמדון. הוא מאוד חזק. הנינג'ה הירוק צריכה לנצח אותו. כולם קוראים, השם האמיתי שלו זה לורד האופל. מסרון. כאן גנרל היפנו שקוראים לו רייטון, וקסקס, הנחש שהראיתי לפני כמה זמן, הרג אותו והחליף ובגד בו והפך לגנרל. הנשק שלו מאוד טוב, לקח לי הרבה זמן להשיג אותו. לא כל כך קרוב. זה סנסei וו, אחיו של הלורד מסתיר עם היד. אחיו של לורד האופל, ובמקרה גם המאסטר של כל 4 הנינג'ות, של כל 5 הנינג'ות. זה הנשק שלו, זה נשק פשוט. ושיין, אחד הנינג'ות הכי מאומנות שבפרק 8 בנינג'אגו שנת הנחש גילו שהוא בעצם רובוט. בחליפת המגן, אני אראה לכם איך מרכיבים אותו. שמים את השריון, מרכיבים את הראש, ושמים את הקסדה. זה ג'יי, מספר שני, הנינג'ה הכי מאומנת. אותו דבר כמו שיין בחליפת מגן, רק הנשק קצת שונה, אפילו הרבה שונה. כאן יש את מקדש הנחשים, שזה הדבר האחרון שנשאר ממנו. הוא שמר על שרביט היפנו של סוג הנחש הזה, המהפנטים הקדמונים, שהוא מנסה לקחת אותו, וזה תקוע כאן. כל אלה מנסים לעצור אותו, סנסei וו, שיין וג'יי מול הלורד גרמדון, קסקס ורייטון. זה יכול לעלות.
רייטונט בסוף הצליח לקחת אותה עד שקסקס בגד בו ולקח לו את השרביט. ופרק 3, אם אתם רוצים לראות את הסרט הזה שוב, חפשו אותו ביוטיוב, יש פרק 2 ו1 שהם יצאו יותר מאפנים מזה. תודה שצפיתם בנו, ביי ביי.